השיר הפותח את ימי העלייה הראשונה. נכתב לכבודם של 13 סטודנטים ונערה אחת, היוצאים בקיץ של שנת 1882 מרוסיה בדרכם ארצה. כולם מתחת לגיל 25. בדרכם הם שרים אל ביתו של המלחין צונזר כדי להצטייד בזמר עברי. הם מספרים לו שהם פותחים את מבצע שיבת ציון והם מבקשים ממנו שיר לכבוד המאורע. צונזר מתרגש ובו במקום הוא כותב להם את השיר שיבת ציון שאותו הם מזמרים לאורך כל הדרך. שלוש ארבעים, נואשתי כבר מחיים, חלישו לגלבים.